טוב, אני כרגע אחרי יום ארוך, אז בואו נעשה את הסוויץ'. טוב, עכשיו אני אחרי מקלחת. טוב, ישנתי אצל חבר שלי אתמול, אז עכשיו אני בבית. כאילו, לא הרגשתי טוב כל היום, הייתי במיטה וכאילו היה לי פגישה בבוקר, ומאז כאילו לא זזתי, הרגשתי נורא, היה לי קצת חום. לא יודעת, עבר עליי משהו, נכנסתי עכשיו להתקלח אחרי שלא הרגשתי טוב, כאילו, מת היום בבוקר, וזה הדבר הכי מרענן בעולם. וחפפתי ושמתי מלא דברים. אתם רוצים לראות שגרות לילה, אז אני אסביר לכם. עכשיו השתמשתי בקרם גוף הזה של קי. זה חברה שהכרתי ביוון, באתונה, שהיינו שם איזה חודש במלחמה, אז הכרתי את זה שם. אח שלי הכיר את זה, ומאז אני מזמינה בקבוקים כאלה. יש לי בקבוק כזה גדול של השמפו והמרכך שלהם ומסכה, ווואו. קיבלתי מתנה גם דוגמיות, ככה זה נראה קטנים, גדולים ממש נראים ככה, גדולים נראים כמו שמספרה, שזה מטורף. זה שמפוינג, moisturizing, זה damaged hair, זה מושלם. זה כאילו, בגלל שהשיער שלי כאילו עבר מלא דברים, אז הייתי חייבת לשקם אותו, והוא נראה מטורף עם מלא ברק, ואת זה אני לא יודעת מה זה, אני צריכה עדיין להבין מה זה. זה שמן. שמן לא ניסיתי. לא יודעת, אני לא יודעת אם אני רוצה לנסות את זה עכשיו. עליתי על עוד משהו. טוב, קודם כל, את המושלם הזה של אביבס בג, כאילו, קראתי איתו בברצלונה, הוא מטורף, הוא נדיר פשוט. מצאתי את זה בארון. של אמא שלי, אבל זה נדיר. אני לא יודעת מאיפה זה, כתוב ויטמינס, אבל זה, אני שמה את זה אחרי מקלחת, התחלתי לשים את זה אתמול. שמה כזה, ככה שפריצים נראה לי. ככה. שזה ריח ממש טוב. אני שמה את זה ככה על כל השיער, וזה כמו K18 לדעתי. כתוב שזה גם ל-damaged hair, אז קודם כל תראו את הגלו שזה עושה לשיער. והוא נעים ברמות והריח מטורף. טוב, זה המצב של השיער כרגע, אני שומרת את זה, אני ממש ממליצה על זה. אימא'לה. עוד משהו שאני ממליצה עליו, שזה של נאיה, ואני מכירה את זה כבר מגיל קטן, יש לנו את זה, אני לא יודעת מאיפה זה, פשוט תצלמו את זה. זה תמיד שמחפשים בגדים בבית, אנחנו מרססים את זה על בגדים, וזה עושה ריח מטורף. כאילו כל הבגדים שלי עם הריח הזה, זה מטורף. טוב, בינתיים אני אתן לשיער קצת לשבת, ונעבור, רגע, זה שכחתי, אני שמה את זה רק בקצוות, ממש רק בקצוות, כי זה כאילו קצוות מפוצלים, למרות שיכול להיות גם למעלה, אבל עדיין. ואז את השאריות אני פשוט מניחה ככה. זה של מרוקנו. זה גם חברה שאני אוהבת, ויש לנו כמויות ממנה בבית. עכשיו, לסיום, אני שמה את השמן לשיער. חבל שאני בכלל מראה לכם אותו, כי הוא ייגמר לי אם אני עכשיו אראה לכם אותו, ואני ממש הולכת להתבאס. הוא לא תמיד במלאי, אבל הוא הכי טוב בעולם. חברה שלי הכירה לי אותו מהחברה הזאתי. שמן מטורף, גיליתי אותו לא מזמן, פי 1000 על אולפלקס, על הכל, ויש לי אולפלקס 2 פה. הוא הרבה יותר טוב. טוב, אני אוהבת לסרק את הגבות, כי כאילו זה פשוט סוג של אובססיה שנהייתה לי בזמן האחרון, כי כל היום כאילו שמשעמם לי, אני לא שמה ג'ל גבות בחיים כמעט, אז אני משחקת עם הגבות ככה, ואז בסוף היום הן נראות ככה. גם הפרצוף שלי כאילו במצב מדהים, ממש כאילו. אני ממש מופתעת ממנו בזמן האחרון. קרם פנים, אני לא מוצאת. יש לי אותו בסטוקים של מימי, ולדעתי יש לי עוד אחד. יש לי אחד שלא פתחתי בכלל, שהגיע הזמן שנפתח, כי זה הקרם לילה, הוא הקרם הכבד. אח שלי גנב לי אותו מראש שהוא טוב, ושתגנו אח שלי. זה נדיר קודם כל האריזה שלו. אין לי קופון למימי, אבל אני יודעת שלסשה יש, וכאילו אני מאמינה שלעוד, אבל אני יודעת עליה. ככה זה נראה, תוך זה מגיע איזה אסתטי ואיזה יפה. זה מגיע עם כזה ספאקים, איך קוראים לזה? ספאצ'לה, משהו כזה. זה מגיע עם כזה. תמיד אני מנסה לנצל את מה שיש כאן, כאילו, וואי, שמתי את זה הפוך. ככה.
זהו. זה נראה לי יספיק לנו. יואו, איזה לא מסודרת אני. טוב, אני אסגור את זה. לא מרחתי עדיין. רק לידע אתכם. איזה נדיר זה נראה. רק לידע אתכם. שכאילו הקרם הזה הוא כבד. ספציפית זה הוא כבד. זה הקל, אני יותר חורשת עליו, אבל כאילו ללילה לדעתי זה יותר טוב, כי כאילו מחדיר לחוט עד הבוקר, אבל אני פחות אוהבת אותו. כאילו פתחתי רק כדי להראות לכם איך זה נראה. אני פחות אוהבת אותו. אני יותר מתחברת לקרם הזה, שזה הפרש פייס. יש לו גם מסכה נדירה. והנה הקרם עיניים של מימי, שכאילו יש אותו כבר איזה מלא זמן, הוא מחזיק לי, כי אני לא שמה כל יום, ויש לי כמה סוגים. אבל גם הוא של מימי, היום בחרתי לשים אותו. יש גם מלא שאומרות שכאילו זה לא באמת עוזר להם. לדעתי זה באמת עוזר, כי אני קמה עם פרצוף הרבה יותר יפה, וכאילו אני באמת שמרת על הפנים שלי, אני תמיד שמה קרם הגנה, כל פעם שיש לי את ההזדמנות. אני כאילו לא שטופה בפנים בכלל. יואו, אני חייבת להראות לכם הזמנה הזמנתי מריבולב את השמלה הזאת, כי תכננו לטוס ליוון, ואני לא יודעת אם זה יוצא לפועל, אבל זה עדיין שמלה נדירה לדעתי. כאילו, תראו איזה שמלה יפה. זה הגב שלה, שמלה וואו, ואני בטוחה שכאילו אני אחרוש עליה. פשוט כל דבר בזמנו. טוב, עכשיו שיער שלי חיכה קצת, תראו איזה יפה. עזבו את השורש של ההחלקה שזה בכלל, כאילו, מזעזע, אבל תראו איך השיער שלי גם מרח. עשיתי קצוות לא מזמן, לפני ברצלונה, אז השיער שלי כאילו גודל, אורך. עכשיו הדבר הבא, יש לי כמה פסמים בשיער. מאז שהייתי במיימי עם אמא שלי, תראו זה כבר כאילו, עוד שנייה נגמר. מאז שהייתי במיימי עם אמא שלי, אז כאילו אני הכרתי את זה, וזה נדיר, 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 נדיר. אבל עוד אחד שאני משתמשת בו זה של בקרת, שכאילו גם הוא מהמם, כתוב עליו פשוט הרמסט, יש את הבושם שלו שיש לי, ויש את ההרמסט. אז כן, זה הפסמים לשיער שאני שמה. זה השיער אחרי שסיימנו את השיקה הטיפוח, כאילו שתבינו איך הוא נראה אחרי כל מה שעשינו. שתבינו איזה יפה הוא. עכשיו בגלל ההחלקה, שוב, כל לילה אני אוהבת לסדר את השיער. אם אני לא נרדמת עם הקוקו של אתמול, כאילו, היום זה כאילו יום שהחלטתי לחפוף, כי השיער שלי מעצבן אותי בימים האחרונים, אז אם זה כאילו יום שאני חופפת, אז אני תמיד מהדקת את השיער ככה. מעבירה אותו אחורה. אתם רואים איזה מדויק? ועושה קוקו. אתם רואים איך זה נראה? ככה. לפעמים אני מחליטה לעשות צמה, לפעמים לא. זה הכל תלוי במצב רוח שלי. עכשיו לא בא לי, כי לא בא לי לקום מטלטלים מחר. מוצר אחרון, השפתיים שלי נראות זוועה. תראו את היבשות, איך הן יבשות גם של מימי. יש לי גם סוגים אחרים. פשוט זה מה שאמרו לעיניים שלי. זה כאילו בטעם וניל. יש לי לנז' אבל לנז' בחיים לא יצא לי לנסות. ואני גם לא יודעת מה אני חושבת על החברה הזאת. לא כל כך התחברתי מהרגע הראשון. אני גם שמה קצת מסביב. וככה אני הולכת לישון. זה מסכה כאילו לשפתיים. זוכרות הרמת ריסים שעשינו? עשיתי. היא עדיין קיימת. שאני בהלם מהסיטואציה שהיא עדיין קיימת. ואני הולכת עכשיו כאילו לחזק את יש לי כמה. יש לי כאילו מלא סוגים. עכשיו אני הולכת לחזק את הריסים שלי שהם יערכו עוד. ככה אני עושה. ואז מי צריך הרמת ריסים בכלל? לילה טוב.